מסע נינווה, ספר חזון נחום האל קושי. אל קנו ונוקם אדוני, נוקם אדוני ובעל חמא, נוקם אדוני לצריו ונותר הוא לאויביו. אדוני ערך אפיים וגדול כוח, ונקה לא ינקה, אדוני בסופה ובסערה דרכו, וענן אבק רגליו, גוער בים ויבשהו, וכל הנהרות החריב, אומלל בשן וחרמל, ופרח לבנון אומלל. הרים רעשו ממנו, והגבעות התמוגגו, ותישא הארץ מפניו, ותבל וכל יוש ובה. לפני זעמו מי יעמוד, ומי יקום בחרון אפו? חמתו ניתכה האש, והצורים ניתצו ממנו. טוב אדוני למעוז ביום צרה, ויודע חוסבו, ובשטף עובר קלה יעשה מקומה, ואויביו ירדף חושך. מה תחשבון אל אדוני? קלה הוא עושה, לא תקום פעמיים צרה, כי עצירים סבוכים, וכסובעם סבועים, וכלו כקש יבש מלא. ממך יצא חושב על אדוני רעה, יועץ בליעל. כה אמר אדוני, אם שלמים וכן רבים, וכן נגוזו ועבר, ועניתיך לא אענך עוד. ועתה אשבור מותהו מעלייך, ומוסרותייך אנתק. וציווה עליך אדוני, לא ייזרע משמך עוד, מבית אלוהיך אחרית פסל ומסכה, אשים קבריך כי כלותה.